The fifth Aliyah, part 1. Amen. וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, היבדלו מתוך העדה הזאת, ואכלה אותם כרגע, ויפלו על פניהם ויאמרו, אל אלוהי הרוחות לכל בשר, האיש אחד יחטא, ועל כל העדה תקצוף. וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל העדה לאמור, העלו מסביב למשכן קורח, דתן ואבירם. ויקם משה וילך אל דתן ואבירם, וילכו אחריו זקני ישראל. וידבר אל העדה לאמור, סורו נא מעל אוהלי הנשים הרשעים האלה, ואל תיגעו בכל אשר להם, פן תיספו בכל חטאותם, ויעלו מעל משכן קורח, דתן ואבירם מסביב. ודתן ואבירם יצאו ניצבים פתח אוהליהם, ונשיהם ובניהם וטפם. ויאמר משה, בזאת תדעון כי אדוני שלחני לעשות את כל המעשים האלה, כי לא מליבי, אם כמות כל האדם ימותון אלה, ופקודת כל האדם יפקד עליהם. לא אדוני שלחני, ואם בריאה יברא אדוני. ופצתה האדמה את פיה, ובלעה אותם ואת כל אשר להם, וירדו חיים שאולה. To be continued.